לא בגלל הילדים. אנחנו פה בשיחה קולחת על שינה עם ניר גפן. עם ניר גפן על שינה. כמה שעות שינה צריך וכמה אפשר לישון. את הופכת לנו את האינטרנט בשביל למצוא ככה כל מה שצריך על יחסים ואינטרנט. והיום כל מה שצריך לדעת לקראת ולנטיין דיין, אז מה מצאת באינטרנט הזה טבעת יהלום ענקית בתוך אפליקציה? האמת היא שיש אפליקציה כזאת של יהלום, כן, היא עולה איזה $1,000. $1,000 על אפליקציה חוצפנית. רק ציור של יהלום. אבל אחרי שהוציאו אותה... אני רק הדברים האמיתיים, לא מעניין אותי אפליקציה. לא, רק שיהיה ברור, כאילו, נגיד את זה, תודה. אז הוולנטיינס דיי עושה את כל המפתחי אפליקציות והאתרים מאוד יצירתיים, כולם חושבים איך אפשר לשפר את מה שהאינטרנט מציע לכל הרווקים ולאלה שכבר בזוגיות. אז יש שתי אפליקציות חדשות, מאוד מאוד חמודות. הראשונה נקראת קאפל, והיא מיועדת לזוגות, שבעצם רוצים למרכז את כל ההתנהלות הווירטואלית שלהם למקום אחד. מה זה אומר? נגיד שאתם ביום שאתם עסוקים ונמצאים אחד בנפרד מהשני, רוצים גם לשלוח SMS'ים, גם תמונות, גם ציורים שאתם מציירים אחד לשני. מציירים הרבה אחד? כן, אני מתארת לעצמי. הילדים מציירים ציורים, אתה יכול לשלוח. זה לא לילדים, זה רק לזוגות. זה פשוט מקום שיכול להכניס את הכל ביחד. או נגיד אם אתם עושים למשל קניות ורוצים להתייעץ עם הבן זוג, אם זה מה שהוא רוצה לארוחת ערב, אתם יכולים לשלוח לו תמונה מהסופר, להגיד לו זה כן נראה לך, זה לא נראה לך. והפיצ'ר הכי חמוד זה שאפשר לשלוח נשיקה דרך טביעת אצבע. זאת אומרת, זה מין עושה תמונה של טביעת אצבע של הבן זוג, ואפשר לגעת בזה, וזה עושה סאונד של נשיקה, וזה נורא נורא חמוד. זה באמת חמוד. זה כל כך חמוד, שכששני אנשים האלה... תגיד, זה שטויות. תגיד את האמת, אני שומעת לפי וואו, באוזן, איך אתה... אני לא מכיר, לא רציתי, לא נגעתי, אולי זה עושה לי כיף. זה קצת חוסך את הכאב בראש שלי, אני לא אתן לך להיות פוליטיקלי קורקט פה, כשאני פה, זה עם השכנה, לא איתי. טוב, אני לא יודע, אני לא... כן, יכול להיות שזה... זה קצת חוסך את הכאב ראש שלי, להיכנס כל פעם למקום אחר. אבל אני לא מבינה מה ההבדל בין לצורך העניין, אני אגיד שם של האפליקציה, אני אגיד את הוואטסאפ. מה ההבדל בין זה לבין וואטסאפ? האמת היא שחוץ מהעניין של הנשיקה ושל היכולת לצייר ציורים ולשלוח אותם, אין הרבה הבדל, אבל כל הרעיון הוא שאתה בעצם מרכז את זה למקום אחד, כדי שאם נגיד יהיה איזשהו SMS מריבה שיגרום לאיזשהו ויכוח, תדעו שזה נמצא במקום מסוים אחד, תוכלו לבוא ולהראות ולא להתחיל לחפש אם זה היה בוואטסאפ או ב-SMS, נראה לי שזה טוב שיהיה מייל, יהיה וואטסאפ, יהיה זה והודעות, הכל בתוך אכסניה אחת. יפה. כן. רטרוספקטיבה של היחסים. עכשיו, האנשים האלה בסרטון תדמית של האפליקציה הזאת כל כך נהנים מהאפליקציה שכשהם כבר נפגשים הם רבים. ואחרי זה כשנפרדים הם שוב רבים דרך האפליקציה, אז אני אומרת, לא צריך להיפגש יותר. הם רבים דרך האפליקציה? לא, הם רבים, כשהם כבר נפגשים באמת הם רבים. מה היא אומרת? בואו תהיו לחוד כל החיים. תדברו דרך האפליקציה, לא צריך להיפגש. רק כיף. סתם בזבוז של זמן ובסוף עוד רבים, לא חבל? לא צריך לצאת מהבית, יושב במיטה, עם כל המכשירים האלה, לא צריך כבר לנסוע, הכל בתוך העולם הווירטואלי, גמרנו, לא צריך לפגוש אנשים, לעשות אהבה גם דרך האייפונים האלה, גמרנו. גם זה כל מיני הגיע. תוכנות כן, כאלה. תוכנות, תכניס לך לעין, וזה גמרנו, אתה כלום ככה, והכל יבוא אליך, מינימום מאמץ, מקסימום אנרגיה שאתה שואב, כמעט לא זז, לטאץ' אחד מעיף לך את העולם, לכאורה, האגואיזם הכי גדול שאפשר. כאילו ואז הרובוטים ישתלטו עלינו ואנחנו נהיה במטריקס. זה נכון, זה בדרך לשם. עוד אפליקציה חמודה נקראת ביטווין, שהיא למעשה מציעה לכם לרכז את כל האירועים החשובים, התאריכים, התמונות שהצטלמתם ביחד, למין עץ כזה או טיימליין, כמו שיש לנו בפרופיל בפייסבוק, בתוך האפליקציה. כלומר, אתם יכולים להוסיף לפי הזמן שלכם ולפי הזמן שלכם ביחד את כל הדברים החשובים. תמונה, נסיעה לחול, סטטוסים קטנים, כל מיני סיפורים, ובעצם רואים את זה הולך וגדל על ציר זמן ואיך היחסים מתפתחים. רגע, זה כאילו כזה לאפליקציה לגברים שלא זוכרים את היום הולדת של הבנות הזוג שלהם. לא חשבתי על זה, זה רעיון טוב. זה אומר לי, אני מודה שבמערכת היחסים הזאת, מי שלא זוכר תאריכים זאת אני. שידעו פה את האמת. מודה, אני איומה עם תאריכים. אז זה עוזר גם לזה, וגם נראה לי שזה מין במקום אלבום תמונות, או אם נגיד רוצים להכין איזה מצגת, כשכבר כן יש אירוע רציני באמת, ורוצים להיזכר מה היה איפה, אז זה מין כזה תאריכון שמזכיר לנו מתי היו האירועים החשובים בזוגיות. קצת מה הבעיה עם האתרים האלו? מה? שהכל מצולם בחול, ואז זה נראה נורא יפה, ונורא כאילו כזה של חול.
האמת היא שהסרטון הזה מצולם לא כזה יפה, וגם זה פשוט, כן, סליחה. לא, תוכל לדבר, אבל הבעיה שהכל מתועד. כן, זה גם הבעיה של זה. אתה לא יכול לחזור בך אף פעם, הכל כבר כתוב, הכל נרשם. זה דבר לא רע? לא אמרתי. לא רע? הכל מתועד. שאי אפשר להגיד, אוי, הייתי שיקור, אוי, לא שמתי לב. מה אתה אומר? זה כתוב, זה מתועד, חבר. זה קצת פחות בעייתי, כי אתם באמת יכולים להכניס לשם את מה שאתם רוצים, אבל הפיצ'ר היותר מגניב, אני לא יודעת אם לקרוא לזה, אבל יותר פרודוקטיבי של הדבר הזה, זה שאם הזוג נפרד, אז החברה שומרת עוד חודש את העץ שלו, את הטיימליין הזה במאגר נתונים, ואז מוחקת אותו. דהיינו, הם נותנים להם הזדמנות לחזור אחד לשני חודש. אם חזרו אחרי חודשיים? כן. שכחו להם את כל מה שהיה, צריך לפתוח דף חדש. זה דווקא לא רעיון רע. אתה יודע, אם היה לך איזה מערכת יחסים לא טובה וזה, ואז אתה פשוט מוחק אותה ואומר, הנה, אפילו הטיימליין שלנו, העץ שלנו, אמר לנו שצריך להפסיק את זה. לא, שצריך להתחיל מחדש, אז אנחנו מתחילים מחדש. תגידי, כשאת יוצאת לטיול, את כל הזמן מצלמת ככה מאחרי האייפון וזה? לא הרבה, אבל כן, דרך האייפון בעיקר. פעם היית הולך עם מצלמה דיגיטלית, היום אתה פשוט מצלם וכבר מעלה לאינסטגרם. אתה פשוט לא אוהב לצלם, באופן, גם מצלמה אתה לא מצלם. אי אפשר סתם ללכת לטיול ולדבר וזה, ולא לצלם ולא כלום. אבל זה מבין שאתה יוצא דופן, לא כל העולם. תיעוד היה מאז ומתמיד לצלם את עצמנו בטיולים, זה לא קשור לאייפון. הוא פשוט לא אוהב, גם כשהיה את עולם הדיגיטלי. בתוך הטיול, אני מצלם בתוך הטיול ולא כל הזמן להסתכל עליו. לא כל הזמן, אבל מזכרת, אתה עושה פריים, מיצית את העניין והמשכת. את עושה פריים והמשכת. תקשיב. תראה אותו, אחר כך הוא רואה את התמונה של הילדים, ואז אני מראה לו, תראה איזה יופי, וזה... אני רואה מצלמה, אני מתאר לי מצלמה. יש מצלמה שמתארת איתי, ואני מדבר למצלמה, עוד פעם אני נזכר שאני בעבודה. אוי, בוא נגזים. טוב. נמשיכה. אני חושבת שאנחנו ממשיכים. בטח, למה ממהרת? בבקשה, נורית, את מוזמנת להגיד לו באוזן מה שאתה רוצה. כן, אני איתך. יש פה אישה מקסימה. לא, בטח, ניר זה לא קשור לניר, זה קשור לזמנים. דיברנו שבוע שעבר על כל מיני אפליקציות לדייטים, ודברים אנשים שאין להם דייט, מה הם יעשו בוולנטיינס, אז יש אתר יפני שמציע לך, הוא נקרא ביטוח לוולנטיינס דיי, והוא מציע לך בעצם להזמין לעצמך מבעוד מועד חבילה שתגיע אליך ב-14 לפברואר עם שוקולדים ומכתב אישי מאיזושהי בחורה שחתומה שם. זאת אומרת שאם... זה סתם, אבל אתה פשוט מרגיש פחות נורא עם עצמך שאין לך דייט. אתה מרגיש פתט ברמות קשות. אבל ניר, אני תמיד הולכת איתך, this is too far. היא נגינה עלייך תמיד, לא הפעם. היפנים קצת מוזרים, ויש להם תרבות טיפה אחרת, אבל אם אתם מתכננים את זה מספיק זמן מראש, נגיד חודש, כן, אתם כבר מספיקים לשכוח. מי שלח לי? אני שלחתי את זה לעצמי, שכחתי את זה כבר היה מזמן. יפה, לא חשבתי על זה. כן, שיהיה, כאילו, אתם יודעים, אם אין שום דבר אחר, לפחות שלכם קצת שוקולד לנשנש כשאתם בוכים לקרים. נכון, האמת שלי מתאים לשכוח, לעשות דבר כזה ולשכוח, ולהיות מופתעת. איזה מתוקה. נכון. ואז קורא בפתקים, אני שלחתי, טוב. לא, אני לא אקרא שזה אני. לא תקראי את זה. לא, זה יהיה כתוב מי איזה מישהו. כן, כן, מישהי חתומה על זה, כן, שם מלא שאין לכם מושג אם הוא קיים או לא, אבל מישהי אחרת. עכשיו איזה איש עסקים שמנוני איפשהו באיזה מחסן, ויש לו כמה עובדות שאורזות לפאקג'ין, ואיזה מחשב שהוא, he will print it. טוב, עוד רעיון. ניר, תודה רבה. אני רק רואה את הכסף בתוך כל הדברים האלה. כן, יש בזה הרבה כסף. ברור, היפנים, בטוח זה להיט הדבר הזה, נכון? כן. מה, אתה יודע כמה יפנים אין להם דייט? מוכנים לשלוח לעצמם קצת שוקולד? זה נהדר. אז אם יש לך דייט, זה לא מתאים לך הדבר הזה, אתה צריך, האמת. ניר, תודה רבה. תודה לכם שיהיה הפי ולנטיין. תודה, שיהיה טוב ומשמח גם. אנחנו נתראה שבוע הבא עם ניר, כי היא תבוא גם בשבוע הבא. בטח, אנחנו מחכים לך. מחכים לך. עכשיו הדג נחש. הדג נחש. עם כוכבי ארץ נהדרת.